אז אורחים יקרים, עם מחיאות הכפיים שלכם, עם השמח, אני רוצה להזמין לכאן את הנסיכה קורל, יחד עם האמא קרן. תנו להם כפיים חברים, עם הכפיים שלכם כמובן. אפשר לשלום מחיאות כפיים לקורל חברים? הנסיכה שלנו. שלום לכולם, ערב טוב. אני שמחה לראותכם כאן הערב. תודה שבאתם. אני שמחה לראות כאן את כל המשפחה, החברים ואת אמא שלי. שלום תואר. ארי לב, היי נטלי, היי אורנה, היי שמעון, אני יוסי. רגע, למה את הולכת קורל? אנחנו עוד לא התחלנו. כפיים לקורל חברים, כפיים עדיין. קורל הלכה ביציאת פתע. נו משן בשקט, שן בני הקטן. נו מה בחבקת, הדובי הלבן. שלגיה רוקדת עם הגמדים, וברחוב רועדת מוכרת גפרורים, והלבנה חיוורת על פניך התמות. עליך היא שומרת נסיך החלומות. מחר תזרח השמש על עמק ועל הר, ובזהב קרניה כל היקום יזהר. מחר יפציע שחר ויום חדש יאיר, יום צלול וזך כגדול.